קבוצת אלון, המפעילה את מועדון יו, גאה להחזיר לקהילה ולפעול למען החברה בישראל. בתמיכה בפרויקטים חשובים כמו בית חם לילדים במצוקה, אימוץ ותרומה לגדודי לוחמים בצהל, הענקת מלגות למוזיקאים צעירים באמצעות קרן התזמורת הפילרמונית, ועוד מגוון פעילויות חשובות למען הקהילה והחברה בישראל, המתקיימות בזכות כל אחד ואחת מכם. לקוחות קבוצת אלון בכל רחבי הארץ. תודה ממועדון יו.